אהלן. לא השתנה כלום. גרנו פה ו... שמענו את הסיפורים. שמעתם את הסיפורים? כן. אמרו לנו שאנחנו שכנים יותר שקטים. איזה סיפורים שמעתם? שבטח נשרפה הדירה פה פעם. אני שרפתי. זוכר? שנשרף המזרון, אתה זוכר? יש ביטוי בפסיכיאטריה שבא לתאר שיגעון בשניים. ששני אנשים שכל אחד מטריף את השני וביחד הם גורמים לפיצוץ אלכוהולי של טירוף. זה מה שהיה. אני הצעתי פה שטרוב לשושים. הוא היה אחראי על ההדברה בבניין. ספרו מתחת לאיום. היה שם הכניסה של עכברים. הצעתי שם שלושה אוסקרים. התקופה הזאת התאפיינה בקיצוניות מכל סוג שהוא. זו הייתה מסיבה אחת גדולה שלא נגמרה. 60 עשינו פה יום הולדת, אתה זוכר? כן, כן. כתבנו שירים אחד לשני. לכבוד יום הולדת המוזרה הזאת. רגע, גרתם ביחד פה? כן, אני גרתי פה איזה חצי שנה, ואז אתה באת. אתה עזבת את ורד. זאת אומרת, יש לי תנאי, שלא תיגע בריטלין, לא בכוחאין. אמרתי, בתנאי הזה אני לא הולך לעמוד. למרות שגם לי היה ברור שאני מזיק לו, וגם לאבא שלי היה ברור שהוא מזיק לי, אף אחד מאיתנו לא יכול לעצור את זה. הסחף היה עצום מדי.